הרכבת הזאת מחולקת ל-first class ו-second class. זה שתיים כאלה עם שלוש כיסאות בכל צד ודלת שסוגרת אותה ומסדרון ארוך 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 שעובר בכל כמה מטרים יש תא ועוד תא ועוד תא ובחוץ נוסעים מטורפים. הדרך למרקש הרבה פחות ירוקה, הרבה יותר חום ואדום, גם נקראת העיר האדומה, אבל כנראה שממה שבנוי האבנים זה מהחול האדום בדרך, ולכן נקראת העיר האדומה. אז הרגע הגעתי למרקש, זאת התחנת רכבת שם מאחוריי, ממש נוח. אני אוהב תמיד שאני מגיע לעיר חדשה, פה קופסים עליך 100 מוניות, כל אחד דופק את המחיר שלו, אני הולך קצת ברגל, מתרחק מהם. יש לי הכל על טרולי, אז לא משנה, הכל מתגלגל ככה באיזי. ואני אחפש משהו לכיוון העיר העתיקה, לכיוון הכיכר. נראה מה יש לעיר הזאת להציע. קוראים לזה פריז של מרוקו. בואו נראה איך נראה פריז של מרוקו. זאת הדירה שלקחתי במרקש. ממש נחמדה, קטנה. יש פה ספות, קצת בלגן כי אני בדרך החוצה, מיטה זוגית, מקרר קטן, שירותים, מקלחת. מחיר מגוחך של 30 דולר ליום, זה יושב על המקום המרכזי. הרחובות במרקש ביום, בלילה, בכל שעה תמיד יש אנשים, תמיד יש בלגן, תמיד יש מה לראות פה. אפשר להסתובב בכל שעה ביום החנויות. האמת שהחנויות פתוחות עד שעות 10, 11, 12. כל היום אפשר להסתובב פה, חבל על הזמן. מלא חנויות, מלא בלגן, מלא מה לראות. כל שתמר. Thank you.
ברוכים הבאים לארמון הבאיה. אנחנו ניכנס, נראה מה קורה פה בפנים, נראה את החדרים, נראה את המקום. בואו נראה מה יש לנו פה. הם נפוצות בכל מקום, כזאת צלחת עם תפוח אדמה או ועוד מטעמים, כולה 10 שקל. מגוחך, הכל יחסי, אבל זה טעים ברמות אחרות. האוכל במדינה הזאת, אוכל מרוקאי בארץ, לא מתקרב לאוכל המרוקאי במרוקו. אז מצאתי לי פה חבר בארוחת צהריים, ואני אוכל אור הטנג'יר, ויש פה בשר עם כרובית. טעים, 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 טעים. וואי, וואי, וואי. פרארי מרוקאי. שמש השוקעת בסמטאות המדינה.